עכשיו אני אסביר לך משהו. להיות איתך, יש לזה גם חסרונות. לא רק איתך, עם כל דבר בעולם. חסרונות, לא חסר חסרונות. אפשר למלא ספר עם חסרונות. יש חסרונות בלהיות איתך, אני לא יודע מה הסטטוס שלו בכלל. חסרונות, עכשיו הוא צריך, עכשיו, ואני גם אגיד לך דבר נוסף, גם להיות איתך גם יש יתרונות. יש יתרונות ויש חסרונות. עכשיו הוא צריך להשתכנע שלהיות איתך יש בזה יותר יתרונות מחסרונות. עכשיו, למה הוא לא מנסה להיות איתך? כי או שהוא לא מודע ליתרונות בלהיות איתך, או שהוא מודע לחסרונות בלהיות איתך. זה או שהוא לא יודע כמה זה טוב להיות איתך, או שהוא יודע, אבל הוא כבר יודע גם איזה בעיות הולכות להיות. נכון? עכשיו, אז מה האסטרטגיה אומרת? שאיך שהוא צריך לגרום לו את החסרונות להוריד במוח שלו, לגרום לו להסתכל לחצי הכוס המלאה שבה. את הכוס, את הכוס חצי ריקה, חצי מלאה. לא, את הזוגיות איתך, המערכת יחסים איתך. היא בעצם כוס שהיא חצי מלאה, חצי ריקה. ביחס אליו. יש בזה יתרונות החסרונות. עכשיו, הוא כרגע מעדיף לשמור ממך מרחק, בגלל שכשהוא מסתכל בראש שלו, שהוא מדמיין אותך ואיתו, הוא רואה את חצי הכוס הריקה שבדבר. וגם כשהוא רואה את היתרונות, אבל מה דואג לצנן לו את היתרונות? החסרונות. זאת אומרת, החסרונות שהוא רואה, גורמים לכך שהוא יגיד, אני מוכן לוותר על היתרונות. עכשיו, יותר מזה, בוא נגיד שהוא רואה אפילו קצת יותר יתרונות בלהיות איתך, אבל הוא רואה את החיסרון של להסתכן, הוא אומר, למה לי לקח, למה לי להסתכן, למה לי לשנות? נגיד שזה אפילו 50-50, הוא אומר, מה אני צריך? בכל מקרה יש יתרונות וחסרונות, אז בשביל מה אני צריך את זה? למה לי לשנות את המצב הקיים? למה לי לקחת סיכון? למה לי להסתבך? לא יודע מה הסיפור. ולכן, כדי שהוא ירצה אותך, הוא צריך לראות כל כך הרבה יתרונות, אני מסביר לך את ההיגיון, יכול להיות שאין פתרון, אבל קודם כל את הרציונל. הוא צריך לראות כל כך הרבה יתרונות, עד כדי כך שהחסרונות יהיו יותר קטנים, או לחלופין, הוא יכול לראות את אותם יתרונות, אבל החסרונות צריכים להיות קטנים, או במילים אחרות, צריך להגדיל את היתרונות, להקטין את החסרונות. עכשיו, איך עושים את זה? דבר ראשון, צריך לזהות. את מתעסקת במחירות משהו? אני חושבת. חשבת, אוקיי. אוקיי, במחירות זה עובד, בעיקרות זה כמו למכור מוצר, זה למכור מוצר. עכשיו, צריך לזהות. ככה מוכרים מוצר. אוקיי. עכשיו את צריכה לזהות, את צריכה לשבת, לקחת, הנה, עכשיו את יש את מחירות. המוצר זה את, בסדר? עכשיו סתכלי. לוקחת דף הנייר, את רושמת מה היתרונות שאני חושבת ש... מה את רוצה את הזוגיות? מה את רוצה? סתם? רומן, אוקיי. את כותבת רומן שלך עם הבוס. בסדר? כותבת בנייר. עכשיו את צריכה לחשוב על הראש שלו, לא על הראש שלך, על הראש שלו. את צריכה לכתוב איזה יתרונות זה ייתן לו, ואיזה חסרונות זה ייתן לו. עכשיו, ואחר כך לרשום איזה יתרונות את חושבת שהוא יודע עליהם, ואיזה חסרונות את חושבת שהוא יודע עליהם. אוקיי? אז מה עשינו? קודם כל רשמנו איזה יתרונות את חושבת שזה ייתן לו, ואיזה חסרונות את חושבת שזה ייתן לו. אחר כך אנחנו עושים עוד רובריקה. איזה יתרונות את חושבת שהוא יודע שזה ייתן לו, ואיזה חסרונות הוא יודע שזה ייתן לו. עכשיו, את צריכה לוודא שכל היתרונות שאת יודעת שזה ייתן לו, שגם הוא יודע שזה ייתן לו. קודם כל, שאין מצב שיש יתרונות שאת יודעת שזה ייתן לו, בלי שהוא יודע שזה ייתן לו. עכשיו, איך להסביר לנו זה גם עוד שאלה נוספת. קודם כל, בראש, אבל צריך מיקוד, פוקוס. אוקיי, פוקוס. זה היתרונות, זה מה שהוא יודע על היתרונות. קודם כל, צריך להביא לתודעה שלו יותר יתרונות. וגם, ביתרונות עצמם צריך לדרג את זה. מה היתרונות הכי גדולים, מה היתרונות הכי קטנים, ואת היתרונות הכי גדולים, אותם, להבליש. כן, בדיוק. למקד אותו ביתרונות הגדולים יותר. כאילו שמה הכוח. אחר כך את הולכת לחסרונות. איזה חסרונות את חושבת שיכולים להיגרם לו מהמערכת יחסים הזאת? ואיזה חסרונות את חושבת שהוא יודע על המערכת יחסים הזאת? ואת צריך לטשטש. רגע, לא. עכשיו יש את הרשימה. כן, עושים את הרשימה אפילו. בסדר, מה הרשימה? עכשיו מה את רוצה? לאיפה נתחיל? להגדיל את היתרונות או להקטין את החסרונות? מה את רוצה? אני רוצה דבר. אז אני אסביר לך. עכשיו בוא נעשה אסטרטגיה לגבי איך מגדילים יתרונות ואיך מקטינים חסרונות. אסטרטגיה, ברמה אסטרטגית. אוקיי? בעיקרון, נסביר לך את האסטרטגיה. נסביר לך את האסטרטגיה. בעיקרון, מה שצריך לעשות כדי להגדיל משהו, מסביר את השיטה. כדי להגדיל משהו, זה תמיד ביחס למשהו אחר. כדי שמשהו יהיה גדול, זה ביחס למשהו אחר, וכדי שמשהו יהיה קטן, זה ביחס למשהו אחר. אוקיי? עכשיו, איך מגדילים דבר? על ידי שהולכים לרובריקה
שאפילו מנמיכה את הדבר השני. לדוגמה, תני דוגמה נגיד. נגיד, איזה יתרון את חושבת שזה ייתן לו? נגיד שהוא ינהל את החורמה, לדוגמה. נגיד שזה ייתן לו ריגוש. נגיד? אז מה שאת צריכה כל בוקר להגיד לו? אז אוקיי, מה ההיפוך של הריגוש? שיימום. נכון? עכשיו, אם תגרמי לו, לדוגמה, לשנוא את זה שמשעמם לו, אז זה מגדיל את הסיכוי שהוא ירצה את הריגוש. לדוגמה, עשית ככה בהפוך. תבינה, נגיד את באה, את אומרת לו, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. קודם כל שאלה. קודם כל את צריכה לוודא, אני אתן לכם דוגמה, סתם דוגמה, אפשר להביא הרבה דוגמות, קודם כל את צריכה לוודא שאסוציאטיבית, כשאומרים לו, כשהוא חושב על רומן איתך, אסוציאטיבית הוא חושב על ריגוש. זה קודם כל, צריך לוודא שזה מתחבר לו לריגוש, אוקיי? זה לא מה שזה מתחבר לו כרגע. בסדר, שנייה, אבל זה מתחבר לו גם לריגוש. אם הייתי שואל אותו מה היתרונות שיש בלנהל את הרומן, אני אומר ריגוש? כן. יפה. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות כדי לגרום לו לרצות יותר ריגוש? לדוגמה, לגרום לו לשנוע את זה יותר שמשעמם לו. מה הוא עושה בעבודה? אז לא, אבל מה הוא עושה ביום יום? מה הוא עושה? עבודה? עבודה כלשהי. תלוי, בסדר, בסדר, בסדר. מה שאני בא להגיד, אני לא יודע, תלוי באיזה חברה, תלוי מה עושים, אני לא יודע, עכשיו תסתכלי. לא משנה, לא משנה, מה שאני בא להגיד, אם תרמזי לו, לדוגמה שמשעמם לו, ומה, לא משעמם לך בעבודה הזאת, לא משעמם לך. עכשיו, הוא יתחיל להכניס לו לראש שמשעמם לו, ואז מה הוא ירצה? הוא יגיד, כל כך משעמם. עשיתי את זה כבר. לא, אבל אני לא יודע אם עשית את זה. לא, אבל לא יודע אם עשית את זה ממש מסודר, מתודולוגי. עכשיו, בוא נעשה את ההיפוך. מה החסרונות שהוא חושב? אם אני אומר לו, רומן, נגיד, רומן איתך, מה קופץ לו ראש מחשבה ראשונה? אוקיי, הפסיד אותך כעובדת. זאת אומרת, זה הפחד הגדול ביותר שלו, שהפסיד אותך כעובדת. אוקיי, למה הוא חושב שהפסיד אותך כעובדת? כי? כי זה ייגמר, ואני אלך. ואת באמת תלכי, אם זה ייגמר? איך רע? לא, למה? לא דבר כנראה שכן. לא, רגע, למה כנראה שכן? כן, כי אם זה ייגמר, הוא טוען שאם זה ייגמר, זה ייגמר בכל מקרה לא יגמר. למה? כמה זמן את עובדת שם? למה שזה... נו, ואת אומרת, אם אתה נעלי איתו רומן ויגמר הרומן, את עוזבת? ברור. בסדר, אז... אני לא כרגע עזוב, גם אם לא יהיה רומן. בסדר. אני שיהיה רומן. אז רגע, לא, אבל אולי בזכות זה את נשארת בעסק. אז זה מה שניסיתי להגיד לו. זאת אומרת שיותר חשוב... מה ניסית להגיד לו? אבל זאת אומרת שיותר חשוב לו שתעבדי אצלו מאשר לנהל את הרומן. מה את רוצה? זה מה שהוא אומר. תראי, תקשיבי. את מנסה, אנחנו נלך עוד צעד אחד אחורה בכלל. את מנסה למכור מוצר למישהו שאת לא מאמינה בו. את חושבת שלא כדאי לו לקנות את המוצר. אם היית אומרת, מה פתאום, הוא סתם פרנואיד, הרי בכל מקרה נשאר שם, בכל מקרה זה לא קשור בכלל. אז אפשר לנסות לשכנע אותה, אבל אם את עצמך חושבת שהפחד שלו מוצדק, את אומרת שאם היית הוא, היית מקבל את ההחלטה שלו. אז איך את רוצה לשכנע אותו? את אומרת שאם היית הוא... אשמח דברים שהוא אמר. אם היית הוא... וקרו גם. אם היית הוא, היית ממליצה לו לנהל את החורבן? כן. למה? אבל אוקיי, מבין, ומה עם החסרונות שבזה? אמרת, בכל דבר יש חסרון ויתרון. לא, אז בשביל מה להסתכן, אבל הוא חושב שיש יותר יתרון מזה שהוא מביאה תועלת לעסק בתור חשבת, מאשר בנהלת החורמן, זה מה שהוא חושב. זה המערכת השיקולים שלו, עכשיו את צריכה לשנות את מערכת השיקולים שלו, אבל אם את עצמך חושבת... הצלחתי לבוא. אה? עכשיו בחופשת מחלה, הצלחתי לבוא. אוקיי, אז יכול להיות, אם זאת האסטרטגיה, אז בסדר, אז את כאילו עושה בהפוך על הפוך, את אומרת למה את פחד שאני אעזוב, אז הנה אני אעזוב לפני. בסדר, אז יכול להיות. יכול להיות שזה יעבוד, אבל אם את רוצה בטוח, אז תגישי מכתב פיטורים. כי זה לא משנה. אני לא רוצה לקבל אותו. אז זה לא משנה מה הוא רוצה לקבל. אם את רוצה להתפטר, את מתפטרת. את מגישה מכתב פיטורים, הודעה מוקדמת, את מפסיקה להגיע. כלכלית לא משתלמת. זאת אומרת, שאת עושה לו כאילו אני אעזוב אותך, אבל אני לא באמת עוזבת אותך, והוא לא רוצה להסתכל שתעזבי אותו קודם. תקשיבי, עכשיו מה קרה פה בסיפור? אני הייתי בטוח שהיא משוכנעת שהוא עושה טעות חייו. הוא עושה את זה. ושואלת אותי איך להסביר לו, רגע, אני רוצה להגיד משהו. אני הייתי בטוח שהיא משוכנעת שהוא עושה טעות חייו, והיא שואלת אותי רק איך לשכנע אותו בזה שזה דבר, אבל עכשיו מתברר שגם את חושבת שהוא צודק. אני לא חושבת שהוא צודק. יש לנו וידאו, את קודם עוד, כן, את קודם עוד, כן, כן, ואם אני זה וזה, אז אני אעזור. אבל אם זה ייגמר טוב, אז לא, אז אני לא... אבל תביני. הוא
ינהל איתך רומן, נגיד. נגיד שייתן לו ריגוש, הנאה, מה שזה ייתן, אוקיי? אבל לפני הרומן, אחרי הרומן, הוא צריך להמשיך שהחברה תתפקד, נכון? זה יותר חשוב לו מהרומן, נכון? עכשיו, קודם כל בסדרי עדיפויות, זה יותר חשוב, יש לו אלוהים, של אלוהים שלו קוראים שהחברה תצליח. זה האלוהים שלו. הוא עובד בבוקר משתחווה שלוש פעמים ביום לאלוהים הזה. עכשיו, כל ההחלטה שהוא הולך לקבל, הוא מקבל אותה ביחס לאלוהים. עכשיו, האלוהים שלו, מה שמביא לו את הכוח הנפשי, לא יודע, מה שמביא לו, זה העבודה שלו. ההצלחה של העסק. עכשיו, את בעצם מציעה לו עסקה, שזה נקרא עסקה עם השטן, לצורך העניין. כי אם האלוהים שלו זה העבודה, את עכשיו הולכת להציע לו לעשות משהו שיכול לפגוע לו בעסק. וככה זה פוגע לו בעסק. גם במצב של היום זה פוגע לו בעסק. השאלה קודם כל מה הוא חושב. חכי, אם את חושבת שהוא טועה, תקשיבי, תקשיבי רגע. קודם כל צריך להבין מה הוא חושב. קודם להבין מה הוא חושב. אחר כך אם הוא טועה, לשנות לו את ה... או לתת לו מידע נוסף, או לשנות לו את ההסתכלות שלו על מה שהוא כבר יודע. אבל אני רגע רוצה להבין את הדבר. הוא יותר חשוב לו העבודה מלנהל איתך רומן. זה אנחנו מסכימים? כן. יפה. עכשיו הוא משוכנע שאם הוא נהל איתך רומן, זה יכול לפגוע לו בעסק. כן. אז הוא יגיד, בשביל הרומן הזה, בשביל זה דפקתי את עצמי, ועכשיו בלגן, זה נכון? יפה. מה את אומרת על זה? הנה, בוא נייצג אותו. מה את אומרת על זה? למה שהוא ייקח את הסיכון? בשביל מה? בשביל ריגוש לא שווה לו. כי בכל מקרה הוא כבר דפק את זה. לא, אז את אומרת, שאת אומרת, זה לא ידפוק את העסק. אז את בעצם אומרת שזה לא ידפוק את העסק. את אומרת, בכל מקרה העסק כבר נדפק. נכון. עכשיו, הוא גם חושב את זה? אם עכשיו הייתי שואל אותו. אני חושב שהוא ירגיש את זה בשבוע קרוב. אוקיי, רגע, בסדר, חכי. בסדר, בסדר, בסדר. את אומרת, הוא מפחד שהעסק ידפק, אז את אומרת, אני אראה לו שהעסק כבר נדפק. נכון. בסדר, ואז את חושבת שהוא ירצה ריגוש איתך שדפק לו את העסק. וזה מגדיל את הסיכוי. לא. תגידי, דפקה לי את העסק, את אומרת, תן, אני אוכיח לך שהעסק שלך נדפק. אז מה? אבל זאת אומרת, כן, עכשיו הוא פה ירצה איתך רומן, אבל... מה אני מנסה לומר? זה לא אסטרטגיה נכונה. לא. זה אסטרטגיה נראית לך הגיונית. איך תחליטי אם היא נכונה או לא? פשוט תשימי את עצמך בצד השני. מה הגיוני? שום דבר לא עובד, אז... רגע, זה ששום דבר לא עובד, תקשיבי, אם את לא מצליחה להרוויח כסף בשום דרך, זה לא אומר שכדי להרוויח כסף, את צריכה לקחת את הכסף ולזרוק לפח. אני אומר לך שמקטינה את הסיכוי שלך לרומן, ואת אומרת, אבל שום דבר לא עובד. נכון. סבבה, אבל למה את צריכה לדפוק את עצמך? כאילו, עכשיו מקטינה את הסיכויים, עוד יותר. זה שזה לא מצליח... שום הכלים. לא, בסדר, אז תביני שאת הולכת להחריב לעצמך גם את הסיכוי הקל שהיה. את צריכה לעשות אחרת. את צריכה את החיסרון, קודם כל את צריכה להגיע למצב שמהצד שלו, שאת תחשבי שמהצד שלו כדאי לנהל איתך רומן. אבל את מבינה שאם את ממשיכה לעבוד שם כרגיל, לא כדאי לו. ואם את עוזבת, אז עוד יותר לא כדאי לו, כי הוא ישנא אותך, כי את גורמת לו לנזק. מבינה? עכשיו, מה שאת צריך לעשות זה הפוך. ההיגיון אומר, את צריך לעשות הפוך. להפחית את הפחד שלו, להגיד לו, תקשיב, אני בכל מקרה לא ידפוק את העסק, ואני לא יעזוב, ואני לא יפגע, ואני לא יגרום נזק. ואם אני רוצה לעזוב, אני אעזוב בצורה מסודרת, ואני אעשה מה שנקרא חפיפה, וכל הסיפור. ועד רבה, ואם נראה לרומן, אז זה מגדיל את הסיכוי שאני אשאר פה עוד שנה. יודע מה? כי גם אם נעזוב, כי גם אם אני ארצה לעזוב, אז גם תראה, תגידי, אם אתה לא הולך לפגוע בי, אז אין שום סיבה זה, אבל עכשיו את מבינה. תנסי לבנות לזה בראש שהוא לא ירגיש פחד ושהוא ירגיש את בעדו, לא שהוא ירגיש את נגדו. כי עכשיו הוא מרגיש את נגדו בעיקרון. הוא מרגיש את נגדו, שאם הוא ינהל איתך רומן זה נגדו, ואם הוא לא ינהל איתך רומן זה נגדו, ואם תעזבי זה נגדו, ואם לא תעזבי זה נגדו. אז את צריכה להפוך את הכל. את צריכה להביא אותו לחוויה שהוא יחשוב שאת כל הדברים הוא יחשוב הפוך. זאת אומרת שהוא יחשוב שאת לא הולכת לגרום נזק, שהוא יראה שאת רוצה לעזור לעסק. הוא הפחד הגדול שלו, מה שאת אמרת, שאם שהרומן יכול לגרום לו נזק בזה שיגרום לך לעזור. אבל אם הוא ישתכנע שאת חוזרת בך במה שעשית עכשיו, תגידי, סתם עשיתי את זה כי הייתי צריכה חופשה, זה בכלל לא קשור לזה, לא יודע מה. תמצאי לו שהוא לא בכלל, שהוא לא יקשר אפילו את החופשה הזאת לסיפור של הרומן. לא, כי אם הוא יקשר, אז זה עוד יותר גרוע. עכשיו הוא אגיד, רגע, מה, אז הנה, כבר הנה הוכחה שהיא הולכת לגרום לי נזק, אז מה אני צריך את זה? מבינה? אז תעשי הפוך. תגיד, לקחתי את החופשה, אני חוזרת מהחופשה,
תתחילי לעבוד כרגיל, תשדרי לו שאת בעד העסק. כאילו, תורידי את הלחץ, את הלחץ שלו מהפחד שיגרם לו נזק. תורידי את הלחץ, וגם תעשי את ההיפוך, שתגידי לו מה אתה מפחד, שיגרם נזק. אם תנסי לגרום לו להבין שאם הוא נהל את החרומן, אז זה עוד יותר מקטין את הפחד שלו. כאילו, תעשי בדיוק הפוך. זאת אומרת, לא רק שתקטין את הפחד, לא רק שתגרמי לו איכשהו לא לפחד מזה שתעזבי, אלא תגרמי לו להבין מה אתה מפחד, שאני אעזוב, אז הנה, בוא תנהל איתי רומן ואני לא אעזוב. ואז כאילו, את לוקחת את הפחד שלו, ומשתמשת בו, בשביל מה שאת רוצה בכלל. תבינה, את אומרת, מה אני רוצה להשיג, ואת זה את מחברת לו לפחד. הוא מפחד שיגרם לו נזק. עכשיו את צריכה שכל פעם שהוא מפחד, מה האלוהים שלו? האלוהים שלו זה לא הריגוש. האלוהים שלו זה העסק. אז יפה, אז את צריכה למצוא, האלוהים שלו זה העסק, ולכן הוא צריך כל פעם שהוא חושב על רומן איתך, במקום שיקפוץ על הראש ריגוש, צריך לקפוץ על הראש, וואלה זה משרת את האלוהים שלי. אם אלה, בדיוק כאילו הנקודה שיותר חזקה לו, תראי, אם את נמצאת על תקן של ריגוש, אז זה נכנס לרובריקה של מותרות. את לא צריכה להיות על הרובריקה של האפשרי, את צריכה להיות על הרובריקה של המחויב. זאת אומרת, מה מחויב לו? מה יותר חשוב לו? מה הוא לא יכול לוותר? על ריגוש הוא יכול להגיד לא צריך. אבל על ביטחון כלכלי הוא לא יכול להגיד לא צריך. יפה, אז מה הכי חשוב לו? הכי חשוב לו זה שהעסק יעבוד טוב. את צריכה איכשהו לגרום לו, בדיוק אסטרטגיה הפוכה ממה שעשית עד עכשיו, איכשהו לחבר לו בראש שלנהל איתך רומן זה מגדיל את הסיכוי לזה שהעסק שלו יעבוד טוב. עכשיו, איך עושים את זה? אז קודם כל, את צריכה לחשוב שזה נכון בכלל. אם את לא חושבת שזה נכון... לא, זה אני, כשאתה מסביר את זה ככה, כן. אני אגיד לך, לא, אם את בראש שלך תחשבי שאם הוא מנהל את החרומן, זה מגדיל את הסיכוי שתעזבי, אז את גם תשדרי לו את זה. אבל אם את בראש שלך, תשכנעי את עצמך, ותבואי ממקום שבו אם הוא מנהל את החרומן זה מגדיל את הסיכוי שתישארי, ובאמת תבואי ממקום כזה, אז את תעבירי לו את המסר הזה בין באופן מודע בין באופן לא מודע, ואז זה מגדיל את הסיכוי. לא, רגע, רגע, תעצרי. אני קודם כל אמרתי שצריכה שהראש שלך יחשוב ככה. אם את עוד לא משוכנעת שזה נכון, אז איך את רוצה להסביר לו את זה? אז קודם כל, את בראש שלך צריכה, תראי, הוא הפחד הכי גדול שלו, זה שהעסק ידפק. לפחות לפי מה שאמרת. עכשיו, את צריכה לנגן לו על הפחד. יש לו, זאת אומרת, הוא צריך שיתפוס את הציפורים במקחת. גם ריגוש, וגם אם הוא מנהל את החרומן, זה מקטין את הסיכוי שהעסק ידפק, ומגדיל את הסיכוי שהעסק יצליח. אפילו שלושה דברים. גם מוריד את הפחד, גם מגדיל את הסיכוי שהעסק יצליח, וגם יש לו ריגוש. זה הסיפור. אבל בואי נתחיל מכך, שאת תחשבי שזה נכון. את עצמך בהתחלה אמרת, כן, הוא נכון, נכון, אם אולי נתיר אומר, זה אין, אז אני כבר יעזוב וזהו. דבינה, זה מה ש... אז לכן הוא לא רוצה. זה לא עובד ככה. מה הבנת? כל מה שאמרת, עכשיו אני רק שואלת... מה השורה התחתונה? מה הבנת בשורה התחתונה? שצריך להגדיל את המקום לגרום לו לחשוב שאם הוא יעלה נתיר אומר, אז נשאר את ה... יפה, זאת אומרת לזהות את הנקודת הדפה. רגע, אבל מה הדבר שאמרנו? זה משהו שאני צריכה לחשוב עליו או להגיד לו. בוא נתחיל מכך. בוא נתחיל מכך, שאם את לא תחשבי שזה נכון, אז זה ממש קלוש שהוא יחשוב שזה נכון. אוקיי, ואם אני חושב שזה נכון, זה מצריך גם לדבר? קודם כל תחשבי שזה נכון, אחר כך תראי מעצמו שזה יקרה. אפשר לתת לך מלא דוגמאות. תראי, אם תחשבי בראש שזה נכון, שתחשבי שאם את נשארת בעסק, אז, שאם הוא מנהל איתך רומן, אז זה מגדיל את הסיכוי שתישארי בעסק, אז את גם תדעיך להעביר לו את המסר. את רוצה שנדבר על זה? בואי נדבר על זה. בסדר? מה אתה רצית להגיד? שהיא צריכה לשחרר אותו. היא צריכה לשחרר אותו, לא להתייחס, ובזה היא תגרום לו את ההפך של מה שהיא רוצה. אנחנו מכירים, האסטרטגיות האלה מכירים אותן. אבל אין דרך אחת, אם גם שחררת לו, האסטרטגיות האלה מוכרות. חפשים אסטרטגיות חדשות. אל תהיה בטוח. תלוי מתי, תלוי באיזה שעה. טוב, בואי נתקדם. בואי נדבר איתך. מה אמרנו? בואי נחשוב בהיגיון. אוקיי? זה נקרא למצוא את ההיפוך. בואי נחשוב בהיגיון. רגע, תחבר לנו את זה ככה ליום, ככה לבן אדם הממוצע. איך זה מדבר עליהם?
לוקחים תהליך, יש מטרה, עכשיו אתה, או נגיד יש שכל, היא בעצם מתמודדת עם שכל, אוקיי? זה אסטרטגיה. זה את נקודות החולשה, זה את נקודות התורפה, זה את היתרונות, זה את החסרונות, זה מה חשוב יותר, מה חשוב פחות, מה התכלית, מה ההיפוך, מה פה, מה שם, ולפי זה תדל, תתפל את המנגנון איך שאתה רוצה. זה דוגמה מקבילה. כל דוגמה שאתה רוצה היא מקבילה. ואני לא רוצה לעשות דיאטה, בסדר? נגיד. יש לו רצון שאומר אני רוצה לאכול.